השר של בועז, אולי זה היה צריך לקרות, כדי שכולנו נתעורר. בואו נהיה כנים עם עצמנו. לולא אקדח הטייזר, היינו ממשיכים בשגרה. לולא אקדח הטייזר והצילום של המעצר, היינו ממשיכים בשגרה. הרי בועז הוא לא הראשון שמקבל צו מנהלי. יש את עקיבא כהן, ולצערי אני לא זוכרת את כל השמות של האחרים. עשרות. ולא יצאנו מספיק ולא זעקנו. ובועז הוא סוג של חלוץ, כמו שיהודית אמרה. חלוץ בזה שהוא קיבל אקדח טייזר, ובאמת אנחנו היינו צריכים להתעורר עוד קודם. ואנחנו, כואב לנו שהוא קיבל את החשמל הזה, אבל חשבתי על זה שאקדח טייזר כבר השתמשו נגד כולנו. כשראש הממשלה אומר שהוא מוכן להקים שתי מדינות לשתי עמים, זה אקדח טייזר נגד כולנו. להגיד את הדבר הזה, כולנו היינו צריכים לקבל מכת חשמל. זה מכת חשמל כשאומרים שרוצים לקחת מאיתנו את ארץ ישראל. ובועז הוא חלוץ בזה שמה הוא אמר בעצם, אני לא אכבד את הצו הזה, צו הגירוש. ואת זה אנחנו צריכים ללמוד מבועז. כולנו אומרים, אנחנו לא מקבלים את הצו הזה ולא מקבלים את הדיבור הזה של שתי מדינות לשני עמים. אנחנו אומרים, זה הארץ שלנו, ארץ ישראל שלנו, ואנחנו דורשים ריבונות. ריבונות ישראל על כל ארץ ישראל. ומילה אחרונה, למה דווקא? מה יש להם נגד בועז ונגד שאר האנשים שהם מוצאים נגדם צווים? אנחנו לא יודעים, כי זה כל העניין של הצו שלא יודעים. אבל בואו נהיה כנים, יש הרבה אנשים שמורדפים, שנרדפים ביצהר. ואני פה רוצה לתת יישר כוח גדול לאנשי יצהר. למה מתנכלים לזה? כי הם אחד היישובים האחרונים שלא, איך אומרים, בואנה עוד פעם נהיה כנים, קצת התברגנו, כבר נכנסנו בכל היישובים, גם אצלנו, בגוש עציון, במקומות אחרים, חושבים שהכל כבר אפשר להתנהג כמו בהרצליה או בכל מקום אחר, וביצהר הם ערים, ערניים, ולא מפחדים, ולא נכנעים. הם כמו יהודים ערים. עלינו ללמוד מהם, להיות ערניים, להתעורר, ולשמור על ארץ ישראל. עכשיו, מה שקרה פה, שזה יהיה שיעור לכולנו. עלינו להתעורר, עלינו על כולנו לקבל מכת חשמל, שארץ ישראל בסכנה, ועלינו ללמוד מבועז, שאנחנו נתגייס למען ארץ ישראל, נשמור עליה, נגן עליה, נכריז קבל כל העולם. זו הארץ שלנו ורק שלנו, ואנחנו נמסור את כל הנפש שלנו, נמסור את עצמנו להגנה, לשמירה ולהחלת ריבונות על כל ארץ ישראל. בועז לנדבר, יישר כוח. תודה רבה לנדיה מטר, תודה רבה לכל היהודים האכפתיים היקרים שבאו והם מסרו את עצמם לבוא לכאן. אני קורא לכולם לחזור לבית ולהיות שגרירים נאמנים של העניין. כלומר, אם יהודי יושב בבית, שומע על צווי ההרחקה, שומע, יכול לשלוח פקסים, יכול לעשות ככל שיכולתו למנוע את העניין. תודה רבה, ערב טוב. רציתי להגיד כמה מילים בתור חבר קרוב של בועז. בועז הוא לא רק חטף אקדח טייזר. אנחנו, כמו שראיתם, כתבנו פה פלקטים שהם לחלוקה פה על השולחן עם הכותרת בועז אלברט גיבור ההתיישבות. בועז אלברט הוא גיבור ההתיישבות, לא, אני אומר אפילו הגיבור ההתיישבות, הגיבור בהידיעה. הוא גיבור ההתיישבות לא מהיום. מי שאני יכול להגיד, לספר עליו כמה מילים, פה צריך להעריך,
זו הנקודה שצריך להעריך, למה בועז אלברט הוא גיבור ההתיישבות. בועז אלברט הוא מהראשונים שאחרי הסכם אוסלו לקח את משפחתו, וממש אולי מהעשרה משפחות הראשונות שיצאו מחוץ לקו הכחול, מחוץ לקו, קו של, נראה לזה, קו המוסכמות. הוא שילם על זה כבר במיידי, בהרס הראשון שנעשה בגבעת להבה, וכולנו זוכרים עדיין את כל הסכום והכלי בית שלו מפוזרים שם על פני כמה דונמים, מה שהשופלים גייצו לו את הבית. זה בפעם הראשונה. אחרי ההצלחה שברוך השם, בגבעת להבה, הגבעה הראשונה, ברוך השם הוא יאושרה, בועז אלברט לא אמר די, והלך לגבעה הבאה, שהוא גר בה היום, ושם את כולו, כולו פירושו, לקח הלוואות, בנה בית קבע, הימר בצורה שאף אחד עוד לא עשה דבר כזה. בית אבן, תיקון אבן ירושלמית, בניית קרם, הכל הוא... ולכן, בועז אלברט הוא ממש גיבור, הוא החליט, ההחלטה הברורה שלו זה שהוא לא מכבד את הצו, ולא מה שקרה, נכון שקדמו לו חברים אחרים, אבל בועז החליט שהוא לא מוריד את הראש בפני הצו, והוא גיבור ההתיישבות. כל אחד מוזמן לקחת פלקט. יש פה שוטר שאומר שאסור למכור אלכוהול לבועז אלברט היין שלו, אז זה ההזדמנות לכל מי שרוצה עכשיו לרוץ ולקנות, לפני שהיסם יבוא ויביאו איזה טייזר בתוך היין, כולם נא לרוץ ולקנות ולעזור למשפחה.